הרבה פעמים בתביעות של תשישות נפש, הדרך להוכיח יכולת קוגניטיבית של קשיש, זה בעזרת שיחה פשוטה איתו. בתקופה שאני באה, הצגתי חברות ביטוח, היינו שולחים חוקרים באמת לתעד את האדם. אז היה לנו קשיש נחמד ומקסים בן 94, אבל הוא פשוט נצפה או תועד יותר נכון בכיכר, בעיר, מושך כסף מהכספומט. אז אומרים, הנה, הוא גם זוכר את הקוד של הכספומט לבד, אז הוא בטח אין לו בעיה קוגניטיבית. ואחר כך הוא ניהל שיחה עם החוקר, הוא קרא עיתון והוא ניהל שיחה של אקטואליה עם החוקר. הם מנסים בכל מיני אמצעים לשלול את הטענות שמועלות בכתב התביעה או במכתב הדרישה, שהוא לפני תביעה. עם כל דבר אפשר להתמודד, כל טענה אפשר להסביר, ולא כל הדגמה של יכולת או איזשהו מעשה אקטיבי של קשיש, זה משהו שחד משמעי שחותך, מוביל לתחייה באופן חד משמעי שאין מה לעשות עם זה. עם כל דבר יש מה לעשות. זה הכלים שלהם, ולנו יש את הכלים שלנו להתמודד גם עם חוקרים. כל דבר הוא לגיטימי, כל עוד הוא נעשה במסגרת חוקית.